אנחנו עסקנו בשבוע שעבר ברחבה ביחס שבין חטאת היחיד לחטאת ציבור, בשאלה מה זה ציבור לומד, האם ציבור זה סך אנשים שמרכיבים אותו, או ציבור זה איזושהי מהות חדשה, והמשמעות שאין כפרה למתים. עסקנו בסוגיה הזאת ברחבה, ואני רוצה היום בעיקר לעשות איזושהי, לעמוד על נקודה אחת בנוגע להלכה הזאת של חטאת שמתו בעליה למיתה אזנה, ובעקבות זה לדון בעוד שאלה על מעמדם של משהו שהוא בין יחיד לבין ציבור. כן, מה שבסוגיה נקרא שותפים, ואני רוצה להציע איזה מבט חדש על העניין הזה. טוב, אז נתחיל, כידוע יש הלכה שחטאת, יש הלכה למשה בסיני, או הלכת הגמיר אלה, שיש חמש חטאות מתות, אחת מהן זה חטאת שמתו בעליה. והסוגיה כאן, גם אצלנו באוריות, גם בתמורה בדף תתוו, נאמר שם כך, בנוגע לאותן חטאות שהקריבו שווי הגולה על אותם שמתו, איך אפשר להקריב על אנשים שמתו והרי חטאת שמתו בעליה למיתה אזלה. ועל זה שואלים שם תוספות, והקשה הרשב"א, מה עניין זה למתו בעליה? דחו לאשה סטמיירה שהפריש החטאת ומתו בעליה אחר כך, אבל הכה הרי לא הפרישו שום דבר. מה בעצם מטריד את הרשב"א? הרשב"א כאן זה כמובן, זה הרשב"א, זה הרש משנץ, כן? בעל התוספות, כן? מה מטריד אותו בשאלה, הרי אין דמיון בין ההלכה של חטאת שמתו בעליה לסוגיה שלנו, זה מה שהוא אומר. קודם כל, מבחינת ההבדל העובדתי, זה ברור. חטאת שמתו בעליה, מדובר באדם שחטא, כן? הפריש חטאת, הפריש קורבן להקריב אותו, הפריש בהמה לקורבן חטאת, ועוד לפני שהספיק להקריב אותה במקדש, הלך לעולמו. זה חטאת שמתו בעליה. כאן על מה מדובר? בדורו של צדקיהו, אנשים עבדו עבודה זרה, הם לא הפרישו כלום, ובאים בני דורו של עזרא, שבי ציון, של אחרי גלות בבל, והם רוצים להקריב קורבן, הם מפרישים את הבהמה לקורבן עבור אנשים שמתו. אומר הרשב"א, מה עניין זה למתו בעליה דחו לאשס? מה מטריד אותם? כן? הרי לכאורה, עוד מעט את התשובה, אבל מה שמטריד, אני חושב, שמה שנראה לי שמטריד את התוספות, יכול להיות שההלכה של חטאת שמתו בעליה למיתה, זה דווקא חטאת שמתו בעליה. אבל חטאת שמראש אתה מפריש אותה עבור אנשים מתים, אולי על זה אין ההלכה הזאת. הרי ההלכה משה מסמאל באה כהלכה, כאיזה אקסיומה, נכון? ההלכה הזאת של ההלכה למשה מסמאל שחטאת שמתו בעליה, היא דווקא בחטאת שהופרשה על ידי אנשים חיים ש... מתו אחר כך ולא הספיקו להקריב אותה. אבל אם בא אדם חי ומקריב עבור ומפריש את הבהמה עבור אדם שמת, אולי אין זה, זה לא קשור לדיון הזה. כי אחרת קשה להבין מה קשה לו. כי אם הרעיון הוא שאין כפרה למתים באופן בסיסי, אז אם זה אותו דבר, בין כבר, בין אם הפרישו בחייהם ומתו, לבין רוצה, אתה רוצה להקריב עכשיו עבור מת. אם אתה שואל שאלה מה העניין זה אצל זה, כנראה שאתה מבין שבחטאת שמתו בעליה היא הולכת למיתה כי הוא הופרשה על ידי חיים ואז אנשים מתו וכו'. ואז התשובה של תוספות, מה שתוספות כאן מתרצים בשם רבנו נתנאל, ואומר רבנו נתנאל, דעי ולא יפריש,
מצא להקריב, על מה יש כפרה למתים? ואם כן, כל שכן דאיכא דפריש ואחר כך מתו בעליה, דראוי להקריב. אומר רבנו נתנאל את הנקודה הזאת. הדין הזה של חטאת שמתו בעליה למיתה אזלה, כן? מבוסס ביסודו, ביסודו, הוא מבוסס על ההלכה שאין כפרה למתים. זאת אומרת, כל מה שבא הלכה יהודית כזאת, כן? ואומרת שחטאת שמתו בעליה למיתה זה רק אם אני סובר שאין כפרה למתים, אז במיתה אתה מתכפר, אין טעם להקריב את הקורבן, לכן באה הלכה ואומרת שהחטאת שמתו בעליה למיתה אזלה. לולי הרעיון שאין כפרה למתים, אין סיבה שתבוא הלכה כזו. אני רוצה להוסיף משהו, שיהיה ברור, יכול להיות, אני מדגיש, יכול להיות שאחרי שיש לי סיבה שאין כפרה למתים, הרי גם אם אין כפרה למתים, לא הייתי חייב להגיד שחטאת שמתו בעליה למיתה אזלה. המקסימום שהייתי צריך להגיד זה שחטאת שמתו בעליה אי אפשר להקריב אותה. מה הייתי עושה איתה? אולי תראה עד שתסתהל, יפלו דמי על אינדמר. לא הייתי חייב להרוג אותה. יכולתי להגיד שתישאר עד שיפול במום, וכשהיא תיפול במום, כיוון שלא ראויה להקרבה, אז אפשר יהיה לפדות אותה, למכור אותה בדמים, ובדמים האלה לקנות את זה בהמה שיקריבו בהמדבה. לא הייתי חייב להרוג אותה, סתם להרוג, זה סתם לא יפה להרוג בהמות בלי שום תוחלת, בלי שום תקווה. אז פה אני יכול להגיד שיש הלכה, לכן ברור לי שהדין, החטאת שמתו בעליה למיתה אזלה זאת הלכה ייחודית. זה ברור שיש כאן הלכה ייחודית. רק אני טוען, זה מה ש... לא אני, רבנו נתנאל טוען, כן? שההלכה הזאת בנויה על זה שאין כפרה למתים, לולי הבעיה שאין כפרה למתים בכלל לא הייתה מתעוררת בעיה כאן. לא שמענו עולה שמתו בעליה. למה? כי מה שעולה לא בא לכפר, אז אם הבעלים מתו, יקריבו אותה, יושים, יושים, מביאים אותה ומקריבים אותה, אין בעיה להקריב בימה כזאת. דווקא בחטאת, בגלל שאין כפרה למתים, אז מתעוררת בעיה לגבי הקורבן הזה, לולי ההלכה הייתי אומר, נראה עד שתסתייב או משהו כזה, באה ההלכה ואומרת למיתה אזלה. זאת אומרת, תנאי בעצם קיומה של ההלכה של למיתה אזלה, מהו? זה שאין כפרה למתים. ועל זה מביאה הגמרא ראייה, או מקשה הגמרא, אם אתה רואה ששווה הגולה, הקריבו עבור המתים, נכון שהם לא הפרישו, זה לא משנה לי בכלל אם הם הפרישו או לא, אבל אם אתה רואה שהם הפרישו והקריבו עבור המתים, מה זה אומר? שיש כפרה למתים. אם יש כפרה למתים, אז אין מקום לחטאת שמתו מעליה. ועל זה שואלת הגמרא, כיוון שיש לי הלכה שחטאת שמתו בעליה, אז איך אתה מקריב עבור המתים? עונה הגמרא, אל תשווה יחיד בציבור. ביחיד, כן, ציבור לא. למה? כמו שאמרנו, למה בציבור אין בעיה של זה, או שבציבור, ציבור לא מת, ולכן תמיד יש לו כפרה, או שגם אם ציבור מת, יש כפרה למתים, כמו שהסברנו. נכון? זה, עסקנו בזה בהרחבה בשבוע שעבר. הקהילות יעקב, כאן בסימן זין, הוא דן בשאלה כזאת. מטרידה אותו בעיה. נכון שהדין של חטאת שמתו בעליה למיתה אזלה, זה נאמר רק ביחיד ולא בציבור. אבל הוא שואל שאלה. נכון שאין לך בחטאת ציבור שמתו בעליך, בעליה אין לך הלכה שהיא הולכת למיתה. אבל מי אומר לך שהיא ראויה להקרבה?
זה שאין לך הלכה דלמיטה אז לה, כן? נהי, אז הוא אומר, מנהלן שניתן להקריב אותה. זאת אומרת, הקהילות יעקב מבין שההלכה הזאת של חטאת שמתו בעליה היא הלכה ייחודית שנאמרה רק בחטאת יחיד ולא נאמרה בחטאת ציבור. אבל הוא שואל, מי אומר לך שחטאת ציבור שמתו בעליה שהיא תוכל לקרוב? אולי רק, אולי רק תראה, אולי יקרה לה משהו, אבל לא שאי אפשר להקריב אותה. ועל זה הוא אומר, שלכן אמרו בסוגיה, הנה אתה רואה שכן אפשר להקריב אותה, משני מקומות הביאו ראיה שאפשר להקריב חטאת שמתו בעליה. איפה אנחנו ראינו שני מקומות? או בשעיר ראש חודש, או בעגלה ערופה. זה שני מקומות שהש"ס מביא, נכון? על זה מאיר הסטייפלר, הקהילות יעקב, הוא מאיר הערה פשוטה, הוא אומר ככה, בעגלה ערופה, אז זה כן מהווה ראיה, כן? כי שם אתה רואה שכתוב בפירוש שמחפרת על הדורות שמתו. אז אתה רואה בפירוש שמחפרים גם על המתים, שאפשר להקריב גם עבור המתים. כן? כפר עמך אשר פדית השם. את מי השם פדה? מי שלא יודע, נקרא מחרתיים, נקרא בשבת, את מי השם פדה ממצרים. כן? אז אותם. הנה הכפרה, העגלה הערופה מחפרת על יוצאי מצרים, 800 שנה יותר מאוחר, הם לא נשארו בחיים, זה לא 70 שנה של גלות בבית. בסדר? אבל הוא אומר, הראייה בשעיר ראש חודש היא לא ראייה. למה? כי הוא אומר שיכול להיות שבשעיר ראש חודש מקריבים את הקורבן לא עבור אלה שמתו. נכון שיכול להיות שמתו בינתיים בין תרומת הלשכה לבין זה, אבל הכפרה, הקרבה היא רק עבור אלה שחיים עדיין. כך הוא אומר. לפי מה שאנחנו טענו כאן, כן? אז לדעתי ההערה של קהילות יעקב לא צודקת, לא בנוגע לחלק השני שמה שאמרתי כרגע, אלא בנוגע לטענה המהותית שלו, מי אומר לי שהיא הולכת להקרבה. כיוון שלפי הבנתי, הדין הבסיסי של חטאת שמתו בעליה, מה שיוצר את הבעיה בחטאת שמתו בעליה זה שאין כפרה למתים. ולכן יש הלכה, יכול להיות כמו שאמרתי, שיש הלכה ייחודית שהיא לא רק פותרת את הבעיה שמתו בעליה, כי כדי שחטאת שמתו בעליה אני יכול להגיד לו להקריב אותה, אבל עדיין שהיא תראה, אבל לא שתמות, כמו שהסברתי. אבל זה, כל הבעיה מתחילה רק בגלל שאין כפרה למתים. ממילא בחטאת ציבור שמתו בעליה, אין מקום לשאול למה לא רק, מי אומר לך שמקריבים אותה, אולי רק תראה. אין סיבה לא להקריב אותה. כי ההבדל, מה שמבדיל בין יחיד לבין ציבור, זה לא רק שאלה אם יש הלכה של מיטה או אין הלכה של מיטה. מה שמבדיל בין יחיד לבין ציבור, זה האם יש כפרה למתים או אין כפרה למתים, או האם ציבור חי או ציבור מת. זה מה שמבדיל בין יחיד לבין ציבור. לכן ברגע שאני אומר שבציבור זה לא נאמר, קודם כל אני אומר בציבור מה יש לנו, הדבר הבסיסי שיש בציבור, עוד לפני שאני אומר שבציבור לא נאמרה ההנחה הזאת, כן? קודם כל אני אומר שבציבור אין לי מצב שבו אין כפרה למתים, או בגלל שהציבור לא מת, או בגלל שיש כפרה לציבור, מת אפילו, מובן? ולכן אין מקום לטענה הזאת. טוב. עכשיו, עד כאן כהשלמה להלכה הזאת, שנבין את ההלכה הזאת של חטאת שמתו בעליה. עכשיו, בהמשך הסוגיה, הגמרא דנה כאן בדין מסוים, שאני רוצה ברשותכם טיפה לעמוד עליו. כתוב כאן בדף ו' עמוד א', תנו רבנן, פרייתא שמופיעה לקראת סוף העמוד, תנו רבנן, מת אחד מן הציבור חייבים, אחד מבית דין פטורים. מה נתנה? אמר רב חיסדא, אמר רב זיירא, אמר רב ירמיה, אמר רבי מאיר, אמר בית דין מביאים ולא ציבור. אם כך, מת אחד מן הציבור חייבים
דעה קיים כולי. בית דין דעה קיים, סליחה, דאמר בית דין מביאים, ולא ציבור, כך, מת אחד מציבור חייבים דעה קיים כולי בית דין, מת אחד מבית דין פטורים, דעה ולחצת שמת אחד מן השותפים, ומשומח פטורים. כן? אז אם כן, נאמר לנו פה שאליבא דרבי מאיר, לא נעריך כרגע, לכאורה אפשר לפרש את הברייתא הזאת, לא משנה כרגע, אז נאמר, באופן פשוט, אליבא דרבי מאיר מעמידה הגמרא את הברייתא אליבא דרבי מאיר, שאומר שבית דין הם אלה שמביאים את פר אליהם דבר, כן? ולכן אם מת אחד מהציבור, זה לא אכפת בכלל, כי לא הציבור מביא את הקורבן, אלא הבית דין מביאים את הקורבן, אבל מת אחד מבית הדין, אז חטאת שותפים שמת אחד מן השותפים, ואז אי אפשר יהיה להקריב אותם, כן? כדאמרינן, סליחה, חטאת שותפים, שחטאת שמת אחד מן השותפים, שומע אחרי פטורים. מה תקיף לרבי יוסף, ונוקמה כרב שמעון, דאמר בית דין עם הציבור, הרי גם בית דין, רב שמעון אפשר להעמיד אותה, כי רב שמעון סובר שלא רק הציבור מביא, אלא גם בית דין, כן? מת אחד מן הציבור חייבים, דאם ציבור מתים, מת אחד מתים, תורים, כדאמרים, אני חדש שותפים, אתה יכול להעמיד גם כרב שמעון. אמר לאביי, שמין על רב שמעון, דאמר חדש שותפים, אינה מתה. רב שמעון סובר שחדש שותפים לא מתה. כן? עכשיו ככה. אז הגמרא רוצה שנעמיד את הברייתא כרב שמעון, אז ככה, לגבי זה שמת אחד מהציבור, זה לא מפריע לנו, כן, ציבור מתים, אפשר להקריב למרות שמת אחד מהציבור, אבל אם לגבי מת אחד מבית הדין, חשבנו שזה יפריע כי זה חטאת ציבור שמת אחד מן השותפים, אומר את הגמרא, לא, אתה לא יכול להעמיד זה על ימד רב שמעון, כי שמעין על רב שמעון וסבר שחטאת שותפים אינה מתה. כן? אז זה שחטאת השותפים אינה מתה, זה עדיין לא אומר שאפשר להקריב אותה. כן? כי יכול להיות שאולי הייתה צריכה לראות. והתוספות ישנים ביום אכן שואלים את השאלה הזאת, אבל ראשונים עומדים על כך שמהסוגיה המשתמע מדברי רבי שמעון עצמו, גם הנציב עומד על כך במרומי שדה, מי שיצא להסתכל שם, שמהסוגיה משהו שיצא רבי שמעון, כן, משהו את מיה ועלה, נכון? בסוף הסוגיה משהו את מיה ועלה, והיא אומרת שמגלל שמביאה את דברי רבי שמעון, איך זה שם, הגמרא מביאה שם מיה ועלה, תשמע דתניא, רב שמעון אומר חמש חטאות מתות, ובלעת חטאת, תמונת חטאת, חטאת שמתו מעליה, חטאת שמקבלו בעליה, חטאת שעברו חטאת וכו'. והיא אתה יכול לומר לפחות שתיים מהם בציבור, כיוון ששתיים לא יכולות להיות בציבור, אז אף אחת לא תהיה בציבור, כי רב שמעון בחד מקום גמיר, כי רב שמעון סובר שההלכה נאמרה, רק שכל חמש החטאות האלה צריכות להתקיים בכולם, זאת אומרת בסיטואציות שכולם זה מתקיים, כן? ואז כיוון שאלנו על מה עמדת רב שמעון בחטאת שותפים, אז מסביר לה שכאן במקום שהכוונה היא שכמו שאתה אומר את זה כך, גם בשותפים, הרי אין, אי אתה רשע, אי אתה יכול לומר, איך זה? חמש חטאות מתות, ואי אתה יכול לומר בלת חטאת בציבור, שאין ציבור מפרישים נקבה, זה עדיין בשותפים אתה יכול להגיד, כי שותפים יכולים, לא, סליחה, אין נקבה בשותפים, כי השותפים שיכולים להקריב קורבן כזה, זה רק שותפים של פרי אליהם דבר של ציבור, כי שני אנשים שחטאו לא מביאים כסבה, סעירה ביחד, שני אנשים שחטאו כל אחד מביאים בפני עצמו, לאיזה שותפים יכולים להיות לעניין, להקריב קורבן חטאת ביחד, רק שותפים של בית דין, ושם אתה לא יכול להגיד, אתה לא יכול להגיד בלת חטאת בזה, כי זה תמיד יהיה זכר, ואי אתה יכול לומר תמורת חטאת בציבור שאין שותפים ממירים, גם זה הלכה בתמורה שאין שותפים ממירים, ממילא גם אין לך חטאת שמתו בעליה בשותפים, זה מה שהוא אומר. ואז רוצים לומר שממילא זה חייב להיות אותו הדין כמו בציבור, כמו בציבור אתה מקריב אותה, גם בשותפים אתה מקריב אותה.
אבל לכאורה הדבר הזה לא מובן בכלל. מילא בחטאת הציבור שמתו בעליה, כן? אני יכול להבין למה מקרבים. ונתנו כאן שני הסברים, כפי שכולנו יודעים. או שציבור לא מת, או שבציבור גם יש כפרה למתים, נכון? בשותפים. קשה מאוד להגיד את זה. שותפים, הרי מה אתם בין, הרי יש יחיד, יש ציבור ויש שותפים. יחיד זה יחיד. ציבור זה ציבור, נכון? אין צורך להסביר. מה זה שותפים? זה איקס יחידים. אין מהות מסוימת לאיקס היחידים האלה. לכל הזה ש... מה ההבדל בין חטאת יחיד שמתו בעליה לחטאת שני אנשים שמתו בעליה? לא צריך להיות הבדל ביניהם. לכאורה. ולכן מאוד קשה להבין מה עלה על הדעת לבוא ולהגיד שבחטאת, למה לרב שמעון חטאת הציבור, חטאת השותפים שמתו בעליה לא הולכת למיטה, ולא רק שלא הולכת למיטה לפי הסוגיה אלא גם ניתן להקריב אותה. מה אפשר בזה? אני חושב שהשותפים שעליהם מדובר בסוגיה שלנו, כן? זה לא שותפים, נקרא לה, זאת לא שותפות אקראית. זאת שותפות מוסדית. אני מבקש להבהיר את זה. את הנקודה הזאת. יש שותפות מקרית. חמישה אנשים, שבעה, 18, לא משנה כמה. מחליטים לעשות קואופרטיב. רוצים להקריב קורבן ביחד. כל אחד מביא 10 שקלים, ביחד יש 180 שקל. יש איזה עס קטן 180 שקל, קשה למצוא במחירים האלה היום, אבל לא משנה, יש, אז כל אחד הביא $5, לא 5 שקלים, אז כבר יכול להיות שאפשר לקנות איזה תלה קטן במחיר הזה. זה לא, ואני רוצה להקריב אותו. זו שותפות אקראית. לשותפות אקראית אין הבדל בינה לבין יחיד ולא כלום. זה ממש קורבן יחיד. היחיד הזה הוא קצת עבה, הוא 18 איש. 13. על איזה שותפים מדבר רבי שמעון? היחיד השותפים שעליהם מדבר רבי שמעון כאן זה שותפים מוסדיים. זה לא, זה בית דין. על זה מדובר. סתם שותפות היא באמת כמו יחידים. ולדעתי בסתם שותפות אין חדים זה כזה, שתהיה חטאת של שותפים, בשותפות אקראית. אתם יודעים למה אין זה? כי אין בשותפות, אי אפשר להחליט, אם אתה חטאת ואני חטאתי, אז כל אחד מאיתנו צריך להביא סעירה בפני עצמו, ואי אפשר להשתתף יחד בקורבן אחד, אין דבר כזה. כל המושג הזה שאפשר להביא קורבן חטאת במשותף, במהות, הוא חייב להיות רק בשותפות מוסדית, בשותפות של בית דין. שם נאמרה הלכה מיוחדת. אני חושב שעל זה מדבר רבי שמעון, כשהוא אומר שבשותפות כזאת, כן, אפשר להשוות את זה, ועל זה מחלוקת התנאים, כן? יש מי שאומר שהדין זה של עדיין שותפים, זה אין רק חטאת ציבור שמתו בעליה לא הולכת למיטה, חטאת שותפים שמת אחד מבעליה תלך למיטה ולא יעזור כלום, כן? כי כיוון שמבחינה פורמלית הציבור הזה, אז אותם 70 חברי בית הדין או 71 חברי בית הדין זה שותפים, זה לא כלל ישראל, כן, זה לא שבט ולא כלל ישראל, ממנה זה לא מוגדר כקהל, כן, רק קהל יש לו זהות אחרת,
זה לא מוגדר כקהל, לכן אם זה לא מוגדר כקהל, אז חטאת כזאת תלך למיטה. רבי שמעון שאומר שחטאת שותפים לא תלך למיטה, כן? הוא מדבר רק על חטאת שותפים כזאת, שהיא חטאת מוסדית. וכאן אני רוצה להגיד, משני ההיבטים שדיברנו עליהם בחטאת ציבור, גם בשאלה אם ציבור מת או ציבור לא מת, שאלה אחת, וגם בשאלה אם יש כפרה למתים או אין כפרה למתים. כשמדובר בבית דין, במוסד של בית דין, השאלה עד כמה המוסד שנקרא בית דין זה רובן ושימון ולוי ויהודה שיושבים בבית הדין, או שבית הדין, כן, זה המוסד של בית הדין. להמחיש לכם את זה מן הסברה, כשיבואו בדורות בעוד 5 שנים, 6 שנים, ויגידו, כן, שבגץ יש לנו הלכה מחייבת, הועילו בגץ, הורה, כך וכך, כן? כשנגיד הועילו בגץ, הורה, כך וכך, זה בכלל לא אכפת לי מי ישב בהרכב ההוא של הבגץ. מובן? למה? כי בגץ או בית המשפט העליון או מה שנקרא, זה המוסד ברגע שהוא יצא פסיקה מתחת ידו, פסיקה הזאת מחייבת את כל הערכאות, אני אומר עכשיו לא בשפה הלכתית, בשפה של הנוער הקיים או החוק הקיים במדינת ישראל, או גם גם מערכות משפט אחרות שקיימות בעולם, זה שברגע שהאינסטנציה הגבוהה של מערכת המשפט מחליטה, אז זה מחייב את כל בתי המשפט. עכשיו, כשאני אומר בית המשפט העליון החליט שיש לבית המשפט העליון סמכות לבטל חוקים שחוקקה מדינת ישראל הריבונית, אם הוא טוען את זה, אז זה כבר, זהו, זה מספיק, כי התקבלה החלטה כזאת, זה אומר שזה אפשרי. ולא להגיד, אם ימותו האנשים האלה, אין לי החלטה של בגץ, כי ההחלטה היא החלטה של מוסד, והמוסד הוא מוסד. המוסד הוא לא סך אנשיו, אלא המוסד הוא מעבר לסך אנשיו. זאת אומרת, אף על פי שבשפה ההלכתית אני מתייחס לאותם 71 דיינים, לא כציבור, אלא כשותפים, אבל זה נקרא שותפים רק כדי להבדיל אותו מהמושג ציבור. אבל עדיין זה לא שותפים, זה לא, זאת אומרת, זה מצב ביניים בין מצב של יחיד למצב של ציבור. אבל עדיין המצב הביניימי הזה, אליבא דרבי שמעון, יש לו מעמד של מוסד, וייתכן שגם מוסד לא מת. מובן? אפשר לומר את זה בצורה, אם לא תרצו בכיוון הזה, אפשר לומר את זה בצורה יותר נתונה, ודאי בנוגע לזה שאין כפרה למתים. אמרנו למה אין כפרה למתים, לא בגלל שמתים לאו בני כפרה נינו, בגלל למה מתים לאו בני כפרה נינו, או שמופקעים בכלל מושג של חטא וכו', או שמיטתם כיפרה להם. ואז הסברנו שגם אם מיטתם כיפרה להם, כמו שרש"י מסביר במעילה, או בגלל שהם לא ראויים לכפרה, כל זה כל עוד מדובר באנשים בודדים. אבל כאן לא מדובר על אנשים הבודדים, אלא מדובר פה על בית הדין כבית הדין, הבית הדין כמוסד, כן? והפגם הזה שבית הדין הורה בטעות, זה עצמו צריך כפרה. בסיכום, מה שאני מבקש כאן להדגיש, שעמדת רבי שמעון, מחלוקת רבי שמעון וחכמים, בנוגע לחטאת השותפים, אם היא מתה או לא מתה, כן? זה לא נאמר בשותפות רגילה. בשותפות רגילה, לעניות דעתי, גם רבי שמעון יודע, כן, שחטאת שותפים תמות. רק אני כבר אומר לכם מראש, זה חוכמה גדולה להגיד את זה, כי אין חיה כזאת, אין מציאות כזאת של חטאת שותפים, של שותפות רגילה. כי אין מושג כזה של חטאת שותפים, של שותפות רגילה. אין דבר כזה. מה שיכול להיות דבר כזה הוא דווקא בשותפות מוסדית. אני אומר, על זה יש המחלוקת של התנאים בשותפות מוסדית, כן? עד כמה לראות השותפות המוסדית, כן? כי משהו שהוא בין יחיד לבין
ציבור, ואז באמת חלק מן התנאים, חכמים רואים את זה, כל עוד זה לא ציבור, אז שם נאמרה הלכה למיטה עזה, כן? ועוד שרבי שמעון אומר, לא, גם חתן שותפים לאו למיטה עזה, אבל איזו שותפות? רק השותפות המוסדית. ולמה השותפות המוסדית היא לא תלך למיטה? בגלל שוב מה שאמרנו שיכול להיות שבשותפות המוסדית, המוסד הזה שנקרא בית הדין, אולי הוא לא מת, בית גם אם הוא מת, יכול להיות שעדיין שייך לדבר על כפרה למוסד הזה, כי הביתים כביתים טעה פה, וגם אם לכל אחד מן המרכיבים שלו יתכפר, הכפרה הציבורית הזאת, הכפרה לא הציבורית, הכפרה השותפית הזאת, כן, יש להגיד ציבורית, הכפרה השותפית הזאת לא התכפרה, ולכן היא שייכת גם באמת. עד כאן. במקרה של נשים, אנחנו אמרנו שהן לא נכללות לפי הדין לעניין רוב ציבור, לעניין המספירה, למה? כמו שאמרנו שאין להם דחוש משל עצמם. קודם כל התלבטנו, אני לא יודע, אני לא קבעתי שום מספירות. כן. אוקיי, אז העניין הזה כאילו שהיא לא מביאה קורבן בשביל עצמה, אז בעניין של היחידים, מה היא נחשבת עם בעל? אני חושבת, זה לא נחשב שותפות מגילה, או שזה נחשב שותפות מקרית, או... לאיזה עניין אתה שואל? הקורבן, שכאילו, להביא קורבן. מה, כשאישה חוטאת, אם היא אכלה חלב, היא צריכה להביא קורבן. מאיפה יהיה לה כסף להביא קורבן? או שבעלה ייתן לה, כן? אם בעלה חפזה. שוב, אני לא זוכר כרגע, נראה לי שהבעל צריך לדאוג, לאפשר לאשתו אז כאילו ידיים לפני עצמו. קצת יחיד, אין... טוב, אנחנו עכשיו עוברים לתחילת הפרק השני. במעבר לפרק השני אנחנו מדברים על חטאת כהן משיח. הפרק פותח במילים, הורה כהן משיח לעצמו, שוגג ועשה שוגג, מביא פר שוגג ועשה מזיד, מזיד ועשה שוגג, פתור שהוראת כהן משיח לעצמו כהוראת בית דין לציבור. אנחנו כבר רואים על תחילת הפרק, כן, את היסוד הזה של פר כהן משיח מקיים איזושהי זיקה לפר העלם דבר של ציבור, וזה כמובן חז"ל עושים את כל זה דרך הפסוק שכתוב בפר כהן משיח לאשמת העם, וההיקש הזה של פר כהן משיח לציבור, מכאן למדו חז"ל שגם כהן משיח לא יתחייב בפר, אלא אם כן הורה, יש שם הוראה, ההוראה לעצמו, כן? היא לא הוראה לציבור, כי כאן הוא בעצמו חוטא. אני מזכיר את הפסוקים תחילת פרק ד' בויקרא, דבר בני ישראל לאמור נפש כי תחטא בשגגה, מכל מצוות השם אשר לא תעשנה ועשה מאחת מהנה. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם והקריב על חטאתו אשר חטא, פר בבקר דמים להשם לחטא. ועל זה אמרה אצלנו, נאמר אצלנו בסוגיה, שבגלל ההיקש לאשמת העם, הרי המשיח כציבור. ואם כך עקב ההיקש, הוא קש פרו של כהן משיח לפר העלם דבר, ולפיכך גם כהן משיח אינו מתחייב בו, אלא אם הורה לעצמו היתר באיזשהו דבר, וכמובן ועשה על פי הוראתו. באופן פשוט צריך להוסיף, שכמובן כיוון שהוא נלמד משם, אנחנו נראה את הדיונים בסוגיות, אבל אני מקווה שאתם גם כן ראיתם, ברור שפרטי ההוראה צריכים להיות דומים לפרטי ההוראה של פר העלם דבר של ציבור. למשל, ההוראה צריכה להיות דבר שאין הצדוקים מודים בו. ההוראה צריכה להיות בעקירת מקצת ולא בעקירת כל הגוף. כן? כל הדברים האלה שכבר דיברנו עליהם, הם שייכים גם כאן. יש עוד, כמובן, האם צריך להיות שהוא יהיה ראוי להוראה, הכהן משיח גם כן ראוי להוראה או לא, על זה נדבר, כן, גם זה ברור, עולה גם כן בתור הסוגיה, הוא נדון בסוגיה, וכשנגיע לשם גם נדון בזה. טוב, מי שסיכם ונתן לנו איזה מבט ככה מפורט על העניין הזה, זה רבנו חננאל כאן בסוגיה, בתחילת הפרק, כן, זה נתפס לו בעמוד שלנו, נתפס כמה עמודים
יותר מאוחר בסוגיה, במהדורה הזאת שלפני כלל אין לי את רבנו חננאל בנתפס, אז אני אגיד אותו, אומר רבנו חננאל, יש שמונה תנאים כדי לחלל פר כהן משיח. התנאי הראשון שאומר, האחד שאינה נוהגת את העוזו ההוראה אלא בכהן משיח לבדו, אבל במרובי בגדים או כשעבר או משום המלחמה, לא, וכל זה בעזרת השם עוד עידון, אבל זה מופיע בסוגיה. לכן זה רק כהן משיח. כהן משיח זה כהנים של בית ראשון. בית שני אין כהן משיח, נגנס שמן ומשחה, ומה שעוד בבית שני זה רק כהנים מרובי בגדים, אלה ההלכה הזאת לא רלוונטית לגביהם. אז התנאי הראשון הוא כאמור שזה יהיה כהן משיח ולא מרובי בגדים וכו'. התנאי השני שיהיה חכם מופלא. הוא צריך להיות ראוי להוראה, נדבר על זה בהמשך. התנאי השלישי, שתהיה הוראתו בשוגג, מעין טעות בדין, גם זה פשוט, גם כתוב כאן אצלנו במשנה, הורה כהן משיח לעצמו שוגג, זה דברי המשנה. התנאי הרביעי, שתהיה הוראתו באחד מכל המצוות שפרשנו, דהיינו שדינה שזדונו קראת ושגתו חטאת וכו'. וגם בזה נרחיב מצד השם בהמשך הפרק, החמישי שתהיה הוראתו לבטל מקצת ולקיים מקצת, השישי שתהיה הוראתו בדבר שאין הצדוקים מודים בו, כל זה מוכר, השביעי שתהיה הוראתו בפני עצמו ולא ביחד עם בית דין, על זה נדון בהמשך הפרק, יש על זה דיון, והשמיני שיהיה חטאו כשהוא ממונה, גם על זה נדון אולי אפילו בפרק השלישי, מה קורה אם הוא חטא לפני שהתמנה ואחר כך נודע לו וכו', גם על זה נגענו קצת בפרק הראשון. אלה התנאים. עכשיו, אני רוצה לנסות היום להבין מה טיבה של הדרישה הזאת של כהן משיח לא מתחייב את פר כהן משיח על סתם שגגה שלו, אלא שגגה שבאה בעקבות הוראה שלו לעצמו שדבר מסוים מותר. כן? מה טיב הדרישה הזאת ש... ובזה אנחנו יוצרים את המקבילה עם עם פר אלם דבר. עכשיו תבינו, כשעושים את המקבילה עם פר אלם דבר, המקבילה היא לא לגמרי סימטרית. בהוראה של בית דין, שם יש לי דין, יש צורך בהוראה, ויש צורך במעשה עבירה, נכון? בהוראה של בית דין, בית הדין נותנים את ההוראה, והציבור עושה את מעשה עבירה. הוראה תלויה בבית דין, מעשה תלוי בקהל, ככה נתקלנו לא מעט פעמים ביסוד הזה, נכון? בפר כהן משיח, ההוראה תלויה בכהן משיח, והמעשה של מי הוא? גם כן של הכהן המשיח, מובן? זה לא, זה הכהן, מילא אני יכול להבין בפר אלם דבר יש גוף מורה ויש ציבור שחוטא ואני צריך את שני הדברים האלה, כן? פה... אם זה החוטא, הוא המורה, למה את שבכלל את ההוראה? מה העניין של ההוראה פה? מה תפקידה? אפשר להגיד, גזרת הכתוב, מה לעשות? כתוב בפסוק להשמת העם. כך גזרה חוכמתו, התברך ורצה ליצור השוואה כזו. נכון? אבל אם נרצה להבין לעומק את גזרת הכתוב הזאת, ונבין שלא סתם אמרה התורה את הרעיון הזה, כאן לכאורה יש מקום לחשוב שבעצם התורה רואה את פר כהן משיח גם כן כחטאת ציבור. בסדר? למרות שהוא יחיד, בכל זאת החטאת שלו היא חטאת ציבור. אני רוצה לפני שנסביר את זה, אני אזכיר לכם משהו שאמרתי לכם כבר בשיעור הראשון, רק בשיעור הראשון עוד לא ידענו בכלל שום דבר מהמסכת, אז אי אפשר היה בכלל להבין אפילו את המשפט שאני הולך להגיד לכם עכשיו, אבל אמרתי לכם אותו כבר אז, כן? יש בפרק ד' של ספר ויקרא, ארבע קטגוריות של קורבן חטאת. הסדר שבו הדברים מופיעים הוא פר כהן משיח, חטאת הציבור, פר אלם דבר, קורבן נשיא, אשר נשיא יחטא, ונפש כי תחטא.
אדם בודד חוטא. לכאורה הפרק חלוק בצורה לא הגיונית. למה? כי הראשון הוא חטאת יחיד, השלישי הוא יחיד, והרביעי הוא יחיד. השני, הציבור נמצא מספר שתיים. למה לעשות צורה כזאת? או שתתחיל בציבור, ואז תביא את שלושת היחידים, או שתתחיל בשלושת היחידים, תשאיר את הציבור לסוף. החלוקה הזאת שהתורה בנתה את הפרק, היא חלוקה לא סבירה. נכון? אבל אם אני מבין שפר כהן משיח גם הוא חטא ציבור, אז התורה פתחה בחטאות הציבור, כן? ובתוך חטאות הציבור היא פתחילה בכהן משיח, אחר כך עברה אל חטאת הציבור המלאה, ואז היא עברה גם בחטאות הנשיא, בחטאות היחיד, היא פתחה בנשיא ועברה לכל ישראל, נכון? לכאורה ככה, אז אני מבין את זה, מבין את סדר הדברים בפרק. אם כך, מה שאני מבקש שנבין, שיכול להיות שפר כהן משיח הוא בעצם סוג של חטאת ציבור. אבל במה זה בא לידי ביטוי? מה המשמעות של פר כהן משיח כחטאת הציבור? עכשיו, תראו, אני הולך כרגע להקדיש מעט זמן, כן? כדי לעסוק ולבדוק כיצד פרשו מפרשי התורה את הפסוק. אני מדגיש שוב, חלק גדול מן הפירושים הם מצהירים, הראשונים האלה שנביא אותם, הם מצהירים על דרך הפשט, דהיינו, לא על פי קבלת חז"ל. עכשיו זה לא אומר, כשהרשב"ם יגיד לנו על דרך הפשט, זה לא אומר שהוא חשב לעשות את זה למעשה. אבל אני חושב שכדאי להבין מה עולה מן הפסוקים לפי הפירושים השונים, על דרך הפשט, שאולי גם אם לא נקבל את הפשט להלכה בצורה מעשית, אבל יכול להיות שהאידאה של הפשט באה לידי ביטוי גם באותה הלכה של חז"ל שהתקבלה. בסדר? בואו נראה. אומר הרשב"ם, לפי הפשט משמע, לפי שבכהנים נאמר, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, וכל שכן כהן גדול שהוא מומחה לרבים, אם הכהן המשיח יחטא בהוראתו, גם להחטיא את העם עמו, ויקריב על חטאתו וכו'. אם אני מבין נכון את הרשב"ם, הדברים קצת עמומים בשוליים שלהם, אבל לדעתי הכיוון הכללי די ברור. הרשב"ם סבור לפי הפשט, שהכהנים הם מורי הוראה בישראל. וודאי וודאי כהן משיח, שהוא ראש וראשון לכהנים. יורו משפטיך על יעקב ותורתך לישראל. הכהנים בעיני העם והכהן המשיח בעיני העם, הוא סמכות תורתית רוחנית. ובזה הם בעצם שווים לבית הדין הגדול. הכהן המשיח ובית הדין הגדול, יש להם פחות או יותר אותו תפקיד. ולכן הכהן המשיח שהורה הוראה בטעות לעם וחטאו גם הם יחד איתו על פי ההוראה הזו, אז הכהן המשיח חייב להביא חטאת שכתובה בפסוקים. שימו לב אתם, אומר הרשב"ם, אם הכהן המשיח יחטא בהוראתו גם להחטיא את העם עמו ויקריב על חטאתו. כך, לכאורה מסתמן. מי שאומר דברים בצורה הרבה יותר ברורה בעניין זה, הוא אברבנאל בפירושו שם. ואברבנאל אומר שחטא כהן גדול היה כחטא הקהל, כי כמו שהיה חטאת הכהן משוח מפני שבשוגג התיר את האסור מכל מצוות השם אשר לא תעשנה, והם הקריטות הנזכרים בתורה, והתיר את העם שיעשו דבר שסדונו כרת ביותו שוגג בחושבו שהיה מותר,
ככה היה חטאת הקהל בזה. זאת אומרת, הוא אומר שבעצם הוראת הכהן הגדול הייתה למי? לעם. הוא התיר לעם, הוא הורה לעם, בדיוק כמו שבית הדין מורים לעם, הכהן מורה לעם והם חוטאים, וכמו ששם מביאים קורבן, גם פה מביאים קורבן. אם כך, בעצם לפי הפשט הזה, אני מודיע לכם, זה לא מה שקבעו חז"ל בהלכה, מיד נדבר על הפערים בין זה לבין מה שקבעו חז"ל בהלכה, אבל אני לפחות שנבין מה שרואה כאן רשב"ם על פי הפשט ואברבנאל, הם בעצם רואים את הכהן המשיח ממש באותו מעמד של בית דין, כמו שבית דין מורים לעם, גם הכהן המשיח מורה לעם, ובעקבות זה הם חוטאים, ואז הכהן המשיח צריך להביא קורבן. כמובן הדבר הזה יכול לעזור לנו, אם היינו מקבלים את העמדה הזאת, זה יהיה יותר חלק, אליבא דרבי מאיר, שגם בקהל שחוטא, מי מביא את הקורבן? בית הדין, וכאן מי מביא את הקורבן? הכהן המשיח, אז היה מצוין הדבר הזה, בסדר? אבל זה הכיוון שעולה מן הרשב"ם ומן האברבנאל. בסדר? האבן עזרא, יש לו שני פירושים. הפירוש הראשון, הוא אומר, לאשמת העם, שהורה שלא כהוגן, ואשם העם, וכולם שוגגים. הורה שלא כהוגן, ואשם העם. לכאורה, וכולם שוגגים, הכוונה, מי זה כולם? גם הכהן וגם העם שוגגים. דהיינו פחות או יותר אותו כיוון של מה שראינו כרגע ברשב"ם. נכון? לכאורה כך. שהכהן הורה לעם, והם כולם בעקבות ההוראה לעם, חטאו בעקבות הוראה זו וכו'. טוב. יש לו פירוש שני, לאבן עזרא. אומר לאבן עזרא בפירוש השני שלו, או פירוש לאשמת העם, אומר לאבן עזרא, באשמת כל בני אדם, ונזכר כן, בעבור שהכהן הוא נושא התורה, והוא עצמו נשמר וקדוש לשם. עמום קצת, אבל נראה לי שמה שהוא מתכוון לומר, שהכהן המשיח יכול להיות שהוא מורה לעצמו בלבד בשוגג. אבל סיבת הטעות בהוראתו היא מפני אשמת העם. דהיינו, הכהן עצמו הוא קדוש, הוא צדיק. הוא אין סיבה שיתאה או יחטא. הוא מושלם. למה הוא טעה? כי העם, באשמת כל בני אדם. חטאו, בגלל המצב הרוחני הירוד של העם, נגרמת טעות של המנהיג, של בית, של הכהן המשיח. ולכן הכהן המשיח, כשהוא מביא את החטאת, הוא מביא את חטאת הציבור, מביא את חטאת את אשמת העם. הדרך הזאת, שקצת רמוזה ועמומה בדברי אבן עזרא, כתובה להדיא בצורה מפורשת בפירושו של אספורנו. אספורנו לפסוק הזה כותב כך, אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם, כלומר, שלא תקרא לו שגגת חטאת זולתי ממוקשי עם. כאומרם, המתפלל וטעה, סימן רע לו. ואם שליח ציבור הוא, סימן רע לשולחיו.
הוא מוסיף ואומר, לכן לא כתוב שם בכל הקורבנות, בכל שלושת הקטגוריות האחרות של הקורבנות בפרק ד' כתוב בסוף והשם או והשמו, כן? כאן לא כתוב והשם, למה? כי הכהן הגדול הוא אף פעם לא השם, מי שהשם זה העם, זה לא הוא. שליח הציבור שטעה, סימן רע הוא לשולחיו. גם רשי אומר רעיון קרוב, הוא לא מדבר על, רשי לא מדבר על ההיבט המעשי, אבל אומר, ופשוטו לפי אגדה, אומר רשי, כשכהן גדול חוטא, אשמת העם הוא זה, שהם תלויים בו לחפר עליהם, ולהתפלל באדם, ונעשה מקולקל. זאת אומרת, אם קורה משהו לכהן גדול, זה כיוון שהציבור זקוק לכהן הגדול, אז אם כהן גדול נופל, זה פק של הציבור, כי הציבור הוא הבעייתי. זה מה שיש לנו כאן. אני רוצה, בעקבות הדברים האלה, אם אני אסכם מה שיש לנו כאן, בעצם לרגע מסוים, אז יש לנו כאן שני כיווני מחשבה, בגדול, של מפרשי התורה. כיוון אחד, שיש פה כהן גדול כמורה הוראה לציבור, מצד התפקיד של הכהן הגדול כמורה הוראה לציבור, לכן יש פה חטא ציבורי ברמה כזאת או אחרת, או כהן גדול הוא צדיק וישר והגון, אם הוא טועה זה בגלל שהציבור יש לו בעיה, נכון? ואז שוב יש כאן שני היבטים או שני מבטים על כהן משיח כחטאת הציבור, או בגלל שהכהן המשיח הוא מושלם ואם יש בעיות זה אין בעיות של הציבור, או בגלל שהכהן המשיח הוא בעצם יש לו אחריות על הציבור, כן? ואם כך כשהוא מורה הוא בעצם מורה לציבור ולכן החטאת הופכת להיות ציבורית. עכשיו ככה, חלק מהראשונים כשמפרשים על פי הפשט, למשל אברבנאל או הרשב"ם, כן? אז יכול להיות שהם מדברים ממש על זה שהכהן מורה ממש לעם, כמו שאומר אברבנאל בצורה מפורשת. ברשב"ם זה פחות מפורש, אבל זה להלכה חז"ל לא למדו כך. חז"ל, מבחינת חז"ל, מה שהם ראו, מדובר בחטא של הכהן המשיח שמורה הוראה לעצמו, כן? ובעקבות זה הוא עשה את ה, הוא הקריב, הוא צריך להביא את הקורבן, הוא הורה, בעקבות ההוראה לעצמו הוא הביא את ה, עשה מעשה, ואז הוא צריך להביא את הקורבן, את הפר הזה של כהן משיח. מה שנראה לי הוא שאפשר לקבל את הרעיון הזה של רשב"ם ואברבנאל, כן? לא במישור המעשי שהוראת הכהן הייתה לציבור. הכהן הורה לעצמו, כן? הכהן הורה רק לעצמו. והוא עשה בעצמו. אבל עיני כל העם נשואות אליו. והיו עיניך רואות את מוריך. ממילא, כל הוראה של כהן משיח לעצמו, במשמעותה הפנימית, בלי שתהיה הוראה פורמלית לציבור, יש בה פוטנציאל אדיר של הכשלת הציבור כולו. כי אם נניח שכהן הזה הורה לעצמו שחלב שעל הדקין מותר, והוא הולך להטליס וקונה חלב שעל הדקין ואוכל אותו, כל הציבור אומרים, ראיתי את הכהן הגדול קונה חלב שעל הדקין ואוכל אותו. זה כמו הוראה לציבור.
אז זה לא חייב להיות פורמלית הוראה לציבור. אבל ייתכן שמה שהתורה אומרת בנוגע לכהן משיח, התורה אומרת כשכהן משיח חוטא, הוא חוטא לאשמת העם, כי יש בו פוטנציאל של הכשלת הציבור כולו. כי בזה שהוא מורה הוראה לעצמו, גם אם הוראה היא רק אישית. אבל המשמעות שלה יכולה להיות ציבורית. כיוון שיש כאן פוטנציאל של הכשלת הציבור. עוד שנייה. ואם כך, מה שהתורה מבקשת לומר לנו, שחטאו של כהן משיח אינו חטא של יחיד, אלא הוא חטא ציבורי. ביותו פותח פתח למכשול ציבורי, לגרירת הציבור כולו לחטא. נכון, אני אומר שוב, אני לא, אני ברור לי שהברבנל לא מפרש כך, כן? אבל אותי לא מעניין הפירוש של הברבנל כשלעצמו, כי אותי מעניין האם אני יכול לקחת מהדברים שהם אמרו אותם ראשונים על פי הפשט, האם אני יכול לקחת מזה משהו להבנה של דרכם של חז"ל, בסופו של דבר, אני רואה, עוד שנייה, האם אני יכול לקחת מכאן זה, אני יכול להגיד שגם חז"ל מסכימים לאידאה הזאת, לרעיון הזה שמובע ברשב"ם, ובאברבנל, כן? אבל הם באים ואומרים, הפסוקים לא מדברים על הכשלת, על זה שהייתה הוראה לציבור, כן? מה שהפסוקים מדברים זה הכהן חוטא, רק אנחנו שאנחנו מביטים על כך שחטא של הכהן, ביות הכהן אחד שתפקידו כי שבטי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, אז כל הוראה של כהן לעצמו יש בה פוטנציאל של הכשלת הציבור. לכן התורה רואה את חטאו של הכהן המשיח כחטא של הציבור. כן, עכשיו נשמע את שאלותיכם ואז נתקדם. אם אני לא טועה, אם אני לא טועה, נראה לי למדנו שבבית דין ממש צריכים לראות בצורה מפורשת, למה אותו העיקרון לא עובד גם לבית דין? אתה שואל האם ההוראה גם פה צריכה להיות הוראה מפורשת? לא אכפת לי, אני עוד לא רוצה להגיע לשם, כי אתה שואל שאלה חשובה, אבל אני בשלב הזה רק רוצה להגיד לך, אני לא דיברתי על זה שהאם ההוראה של הכהן הגדול לעצמו תהיה מפורשת או לא מפורשת, כן? כן, מפורשת, שהוא יגיד לעצמו, הוא יושב בבית שלו, לומד את הסוגיה של איסור חלב, כן? הוא אומר, חלב ודקין מותר, הגיע למסקנה שחלב ודקין מותר, בסדר? והוא אמר, אני מתיר לעצמי, עכשיו, האם הוא צריך להגיד לעצמו את המשפט, חלב ודקין מותר, אני כבר, אתה יודע מה, אני אגלה לך כבר, התוספות אומרים שבהוראת כהן משיח לעצמו לא צריך להוציא בפה, אני מקווה, אם הספקתם ללמוד, אז ודאי ראיתם שאומרים שמספיק במחשבה בעלמה, כי אין צורך להגיד, למה להגיד, כשאני מורה למישהו אחר, כן? אז אני צריך להגיד לו, מותרים אתם לעשות, זה מה שלמדנו, זה אתה זוכר, נכון? כי בשביל מישהו אחר, איך הוא ידע את ההבדל בין למדנות גרידה לבין הוראה מעשית? כי בלמדנות אני יכול לעשות פה כל מיני שעשועי תורה, כמו שאנחנו עושים עכשיו, כן? אבל כדי שאתם תלמדו מזה, הלוכה למעשה, אני צריך להגיד לכם, כן? אחרי שאני אומר כך, מרגע זה, אם אתה עשו כך וכך, אז מותר כך וכך, ואתם יכולים ללכת לעשות, זה נקרא הוראה למעשה. אבל כשאדם מדבר על עצמו, כשאני לומד עם עצמי, כן? ואני יודע, ואחר כך הגעתי למסקנה מסוימת, ובעקבות המסקנה הזאת, הלכתי ולקחתי את חתיכת החלב ואכלתי אותו, אז הורדתי לעצמי, אני חייב להגיד, מותר אתה לעשות? כל הפורמליסטיקה הזאת נחוצה, כשאני נותן לאחרים, לא כשאני נותן לעצמי. זה פחות השאלה שהתכוונתי, התכוונתי יותר, למה, אם בית הדין היה עושה בעצמו נניח דברים, אז גם יש לזה אולי פוטנציאל של הכשלה לציבור, זה לא תופס, אבל לא תופס לזה. כן, יכול להיות, אבל בית הדין נתפס כאחראי לציבור, תכף, אני רוצה להגיע לנקודה הזאת, בסדר, אתה מרים לי לאיזושהי נקודה שאני רוצה בכל זאת להעביר אותה, בסדר? עוד רגע, אני אתייחס, אני מקווה שאחרי ההתייחסות של עוד שתי דקות, בעייתך תיפטר, כן. מה שאתה אומר מאוד הגיוני לשאלה למה כהן משיח צריך לעשות כמו הוראה שלו, ובית דין לא צריכים לעשות כמו הוראה שלו. כי כמו ההוראה שלהם, כי הכל, הרגע. כן,
כי הכהן המשיח, העם מסתכל עליו לראות מה הוא עושה, אבל הוא לא מסתכל עליו כדי שיורה לו מה מותר לעם לעשות ומה אסור לעם לעשות. לכן הוא צריך לעשות כמו המה זה, כמו ההוראה של עצמו. אבל בית דין, העם לא מסתכל לראות מה כל מיני עושים, זה גם הרבה יותר אנשים. הוא מסתכל לראות מה הם אומרים לו לעשות. טוב, זה נכון מה שאתה אומר כרגע, אבל אני אתן לי עכשיו, שתי השאלות שלכם מתקשרות באיזשהו דבר, באיזשהו כיוון. תרשו לי להוסיף עוד נקודה אחת. אני עכשיו שואל אתכם את השאלה הבאה. בסדר? מהי הדין בכהן משיח שהורה לציבור לעשות? הוא לא רק אמר לעצמו חלב הדקין מותר, כן? הוא אמר לציבור. למדתי סוגיה, הגעתי למסקנה, חלב הדקין מותר. מותרים אתם לעשות. הוא הורה לכולם לעשות. מה היה הדין אז? וחטאו רוב הציבור על פיו. אני אומר לכם את המסקנה, את ההלכה למעשה. כמובן לפי אברבנאל, ברור לי מה הוא רוצה להגיד. אברבנאל רוצה להגיד שבמקרה כזה יביא הכהן המשיח פעם בשם כל העם. כן? אבל זה לא מחזיק מעמד, לא מחזיק מים בעולם ההלכה. כן? ברור שזה לא כך. גם פשטי הפסוקים. כן? נראה שרק הכהן המשיח מביא וכו'. טוב, על פשטי הפסוקים, גם בפרלם דבר, פשטי הפסוקים כרבי מאיר, ולא כמו זה, כי לא כתוב בפסוקים פרים, ולא 12 ולא 13, כמו שכל ה... זה, בסדר. אבל בואו נעזוב עכשיו, אני רוצה לומר ככה. אני רוצה להסביר למה אני חושב, כן, שיש הבדל יסודי בין כהן משיח, לבין בית הדין הגדול. מה אתה רוצה לומר? לא, אם הוא חוטא, אז הוא צריך לדיפה. לא, זה הוא ברור לי, לא שאלתי עליו. אני שואל, לא שאלתי על הכהן המשיח. אני שואל מה הציבור צריך לעשות. אני אומר לכם קודם כל, שתדעו, בשאלה ששאלתי, אם הכהן המשיח הורה לציבור שמותר לאכול חלב הדקין, והציבור אכל את חלב הדקין, כל אחד, הוא יביא, הכהן המשיח יביא, פר כהן משיח, וכל הציבור מה יעשה? יביא כספה או סעירה כיחיד, זאת חטאת יחיד. למה זה? מה ההבדל בין בית הדין לבין פר כהן משיח? אתה רוצה לענות על השאלה הזאת? כאילו, כן. אוקיי, נו, אז בבקשה, אין לי בעיה. הוא לפי הדבר, התירוץ השני שאנחנו יודענו, שכאילו, שבגלל המצב של העם, אז הכהן חטא, אז לכם פחות תהיה... לא, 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 רגע, אני לא דובר עכשיו על איבד השיטה הזאת. אני בכוונה, בשיטה הזאת אני אדבר עוד מעט. שים אותה בצד. לא, אז אני לא מדבר על איבד השיטה הזאת. אני בכוונה כרגע עוסק בשיטה של... בקו המחשבתי של רשב"ם ואברבנאל. בסדר? השיטה השנייה מיד נגיע אליה, אז לא אכפת לי שתגיד את מה שאתה חושב עליה עוד מעט. אני כרגע בשלב הזה נמצא פה. ואני רוצה לומר שלעניות דעתי יש הבדל גדול בין בית הדין, כן? הגדול לבין הכהנים. זה שני תפקידים שונים. שניהם בעלי תפקיד רוחני. לכן לשניהם יש אחריות רוחנית על הציבור. אגב, זה ההבדל בינם לבין נשיא. נשיא, באופן פשוט, הנשיא זה מלך. בסדר? בוא נדבר עכשיו על ההגדרה הפשוטה של נשיא. נשיא הוא מלך. מלך אין לו סמכות רוחנית ולא אחריות רוחנית לעם. מה שיש למלך, יש לו אחריות פוליטית, יש לו אחריות מיניסטריאלית, ועוד כל מיני אחריויות שאפשר לדבר על מה שיש למלך, לנשיא, כן? ולכן, כשהוא חוטא, החטא הוא שלו. במישור הרוחני, הוא אין לו תפקיד רוחני לעם, כן? יש לו תפקיד, כל מיני תפקידים. לכן, כשהחטא שלו הוא רוחני, אז הוא רוחני, הוא לא משמש, לא מופת לעם. זה, וגם החטאים שלו לא קשורים להגיד שהם חטאי העם. בסדר? אבל כהן משיח ובית הדין הגדול הם סמכויות רוחניות. יש להם תפקיד רוחני. ושני התפקידים האלה, בית הדין הגדול, התפקיד המרכזי שלו, כלפי הציבור, הוא לעסוק בהוראה. ממנו יוצאת הוראה לכל ישראל.
שאלה בהלכה שמתעוררת, אז ראינו גם את המשניות והברייתות האלה שדנים במקום, ואם לא מגיעים למסקנה, עולים הלאה ועולים הלאה, עד שמגיעים לבית הדין הגדול ולשכת הגזית, ושם הם נמנים וגוברים, ומה שמחליטים זה מחייב את כל עם ישראל, נכון? הכובע המרכזי של בית הדין הגדול הוא הוראת הלכה לציבור. הוא הכרעת ההלכה. זה התפקיד של בית הדין הגדול. תפקידם של הכהנים, ובראשם הכהן המשיח, הוא יורו תורתך לישראל, יורו משפטיך לישראל ותורתך, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו. הם מרביצי התורה ברבים. בסדר? אם תרצו, אני אגיד את זה בשפה כזאת, הכהנים, כן, הם ראשי ישיבות. הכהן המשיח הוא ראש ישיבה. בית הדין הגדול הוא דיין, הוא בית הדין. אתם מבינים את ההבדל? עכשיו, ראש ישיבה הוא מעבד דמות מופת. יראו אותו אוכל חלב של הדקין, זה עלול להכשיל את הציבור. אבל התפקיד שלו הוא לא להגיד לאנשים, מותר לי או אסור לי. טוב, אני לא אכנס כרגע, אז יש על זה דיונים רבים, על השינוי שעבר בדורנו, מן התפקיד הזה לתפקיד הזה, איפה מרכז ההוראה בעולם היה דווקא אצל רבני הקהילות וכולי, הם היו זה, ואחר כך עבר מרכז הכובד לישיבות וכולי, יש על זה דיונים רבים אצל כל מיני, גם הוגי דעות, גם זה, וזה עכשיו זה לא הזמן לעסוק בסוגיה הזאת, כן? והיא סוגיה חשובה, אבל זה לא הזמן לעסוק בה. אבל אני חושב שפה לעניין שלנו בדיוק על זה מדובר. לכן הוראת כהן משיח לציבור, זה לא הטייטל שלו, זה לא הכובע שלו. כשהציבור יעשה בהוראת בית דין, אם הוא יעשה בהוראת כהן משיח, כהן משיח לא אמור לתת הוראות למה יעשה. זה כובע שניתן למישהו אחר. זה כובע של בית הדין. לכן כשבית הדין מורה, אנשים עושים, אומרים, בית הדין אמר, כי בית הדין גם מחייב. מי שלא עושה תורת בית הדין, הוא זקן ממרא. כהן משיח, כמי שיש לו אחריות להרביץ תורה, לא להרביץ הלכה, אלא להרביץ תורה בציבור, כן? הוא סמכות רוחנית, הוא דמות לחוקי, הוא דמות למופת, הוא יכול להיות שילמדו ממנו. אבל לכן החטא שלא מקבל מימד ציבורי, כי יכול להיות שמדעו ממך, אבל מי שיעשה כמוך הוא לא יוכל לתלות, כי הוא הורה לי? לא, כי הוא לא סמכות ההוראה, סמכות ההוראה היא בית הדין הגדול, הוא סמכות התורה, הוא לא סמכות ההוראה. ולכן ההבדל הזה שאתה הצבעת עליו, שבהוראת בית הדין הציבור צריך לעשות, ובהוראת הכהן המשיח לא הציבור, כי הציבור לא רלוונטי, העשייה צריכה להיות שלו, כי הוא זה שעושה. זה מובן? נעבור לרגע לדרך השנייה. אותה דרך של הדרך השנייה של אבן עזרא, שבא לידי ביטוי בספורנו, שיותר נכון להגיד, הדרך של ספורנו, שאולי אליה מכוון אבן עזרא, ואולי גם רשי, כמו שראינו. שם המצב פשוט. שם מראש לא דיברנו על זה שהכהן משיח מורה לציבור, אלא הכהן משיח הוא עושה בעצמו. כן, זה ודאי חטא של הכהן המשיח. מה שהתורה אומרת לאשמת העם היא בעצם באה לומר, כן, שכהן משיח, כן, משקף את מצב הציבור. כי אם מצב הציבור הוא ירוד, כן, אז
זה אומר שזה מביא לידי ביטוי, לכן חטאו של כל משיח הוא תמיד חטא של הציבור. בסדר? ברור. עכשיו, מכאן אני רוצה להתייחס לעוד שאלה אחת משמעותית, אני מקווה שנספיק לעמוד עליה ולראות את הדבר הזה. בוא נסתכל לרגע בסוגיה בדף י' א', עמוד א'. שם עובד ברייטה. בברייטה שם כתוב כך. תנו רבנן, מעם הארץ פרט למשיח. מעם הארץ פרט לנשיא. שואלת הגמרא, או שואלת הברייטה, בעלו כבר עשו משיח לידון בפאר, נשיא לידון בסעיר? מה זה אומר? ברור לי. איפה כתוב מעם הארץ? בנפש כתב מעם הארץ? זה החטאת הרביעית באותו פרק, חטאת היחיד. ששם כתוב שאם מישהו חוטא, הוא מביא סעירה. על זה באה ברייטה ואומרת, נשיא לא יביא סעירה. כהן משיח לא יביא סעירה, אלא זה יביא פר וזה יביא סעיר. שואלת הברייטה, זה פשיטה, זה כבר כתוב. זה שתי הפרשיות הקודמות בתורה, אחת מדברת על כהן משיח ואחת מדברת על נשיא, והן כבר אומרות מה כהן המשיח מביא ומה הנשיא מביא, ברור שהוא לא מביא סעירה. עונה הברייטה, שיכול משיח על אלם דבר עם שגגת מעשה מביא פר, על שגגת מעשה לחודי מביא כסבה וסעירה, תלמוד לומר מעם הארץ פרט למשיח. מה הסוגיה אומרת כאן? הרי יש שתי אופציות לחטא של כהן משיח. כהן משיח יכול לשגות בהוראה, כן? שמורה לעצמו חלב הדקין מותר, ובעקבות זה לעשות, ועל זה נאמר בתורה שהוא מביא פר. אבל מה קורה לכהן משיח שהוא לא חוטא בהוראה, אלא שגגת מעשה? הוא לא טעה טעות הלכתית. שהוא ראה לעצמו בטעות איזה דבר שזה. מה יכול להיות? לקח חתיכת חלב, סבור שומן ואכלו. זה שגגת מעשה רגילה. אומרת הגמרא, היה עולה, אומרת הברייתא שם, אומר, היה עולה על דעתי שבמקרה כזה כהן גדול, כהן משיח, הרי הוא ככל אדם שחוטא חטאת יחיד, מילא כשהוא טועה בטעות בהוראה, כן? אז זהו טועה, כי יש לו כאן, זה קשור לתפקיד הציבורי שלו, בין אם, כיוון שהשגגה שלו היא שגגה לכאורה שאני יכול לפרש אותה כשגגה ציבורית, כי הטעות ההלכתית הזאת יכולה להביא לי כישלון של אחרים, או זה שהוא לא לומד טוב, זה בגלל שהציבור במצב ירוד, כן? ואז הוא לא לומד טוב, הוא מצליח, הוא טועה בהוראה שלו. אבל אם הוא בסך הכל לא זיהה נכון, חלב בשומן וכו', כסבור שומן ובאכלו, למה לא יביא חטאת יחיד? הסוגיה אומרת שלא מביא חטאת יחיד. אני יכול להבין ששגגת כהן משיח בהוראה היא שגגת הציבור. לכאורה טעות בזיהוי החפץ היא טעות שלו כאדם פרטי. ברור, במיוחד שתבינו, הרי מתי אדם מביא חטאת? אדם רגיל, אדם יחיד, מתי מביא חטאת? בשוגג, מה זה, מה עם סוגי השגגות? אחת משתיים, או שהוא לא ידע שחלב אסור, או שהוא ידע שחלב אסור, וחשב שזה שומן, כן? עכשיו, בכהן משיח, כשהוא, מה פרוש לא ידע שחלב אסור? כשהוא לא ידע שחלב אסור, זה אומר שהוא הורה לעצמו שחלב מותר. כמובן, זה צריכה להיות שגגה של צדוקים, לא מודים בה ועוקר מקצת ולא עוקר הכל. לא נדון היום בשיעור מה קורה בכהן משיח שלא ראוי להוראה בכלל, אם הוא לא מופלא. מה קורה לכהן משיח שטעה בדבר שהצדוקים מודים בו?
האם הוא מביא פר, האם הוא מביא חטאת יחיד או לא מביא חטאת יחיד, כל זה ידון בעזרת השם בשיעור הבא או בשיעורים הבאים. בסדר? אני כרגע רוצה רק לעסוק בשאלה שהסוגיה כאן קובעת, שאם כהן משיח חוטא בשגגת מעשה, שהוא לא מביא חטאת יחיד. שהוא לא מביא פר, זה פשוט, כי בשביל להביא פר יש תנאי של הורה לעצמו בשוגג. כאן הטעות לא הייתה טעות של הוראה, טעות של זיהוי חפץ, סבור שומן ואכלו. אז אפשר לומר, כמו שתמיד אפשר לומר, זה מה שכתוב בפסוק, זה רק הכתוב. לכן כתוב, מעם הארץ, פרט למשיח. זה גזרת הכתוב. לשיטת הספורנו, שאומרים לנו שכל טעות של כהן משיח היא בעצם בגלל הציבור, היא טעות ציבורית בגלל שהציבור בעייתי, אז שיביא פר בשגגת מעשה. למה לא אומרים לי לפחות, אם אתה אומר שכל טעות של כהן משיח היא טעות ציבורית, אז למה אתה צריך את התנאי של הוראה? אז אפשר לבוא ולומר, כן, שכדי להביא פר, התורה דרשה פר, והתורה אפשרה פר, רק כשיש שגגה הלכתית לצד מעשה עבירה. מעשה עבירה ללא השגגה הלכתית, אין בו מקום לפר. כי הפר תמיד קשור עם הפר, החטאת הציבור, מה שהתורה אמרה שיש נתיב כזה של חטאת ציבורית, רק כשהסמכות הרוחנית באה לידי ביטוי. והסמכות הרוחנית באה לידי ביטוי, בזה שיש כאן ביטוי לממד הרוחני של המעשה הזה שנעשה קשור להשקפה הרוחנית של האדם, או הוראה של בית הדין או הוראה של הכהן לעצמו. אבל אם לא בא לידי ביטוי כאן היסוד הרוחני שבזה, אלא בא לידי ביטוי רק היסוד השגגתי, אז נכון הוא שזה באשמת העם לפי הספורנו, כי כל חטאי הכהן הם אשמת העם, אבל זאת אשמת עם שאין עליה כפרה בתורה, כי האופציה של פר בתורה ניתנה רק לאשמת עם שקשורה בסמכות הרוחנית שלו. אבל אשמת עם שאינה קשורה בסמכות הרוחנית שלו, על זה לא נאמרה כפרה בתורה. טוב, הנקודה הזאת, כמובן לפי הרשב"ם ואברבנאל, כן, אז אין ברירה אלא לומר, כי כאן ברור שהרשב"ם ואברבנאל מדברים על הכשלת הציבור. פה אין מקום להכשלת הציבור, בזה שכהן המשיח לא זיהה חלב ושומר, אין פה מקום להכשלת הציבור, כן, כי הציבור אין לו מה ללמוד מכאן. בגלל שאני לא זיהיתי נכון, זה לא אומר שגם אתה לא זיהה נכון. מובן? ולכן שם לכאורה באמת היה, לפי המהלך ההוא, היינו צריכים להגיע למסקנה שכהן משיח יהיה חייב בשגגת מעשה בחטאת יחיד. אבל ייתכן שגם הם מודים שיש מימד ציבורי בחטאו של הכהן המשיח, לכן כהן משיח מופקע מהיותו יחיד. הוא בכלל לא מסתכלים עליו כעל משקפיים יחידאיות. גם אם דובר בטעות שיכולה להיות טעות של יחידים, אבל כאן הוא בכלל בגלל היותו, בגלל הסמכות שלו, כן, הוא כל הזמן המבט עליו הוא כעל דמות ציבורית, ודמות ציבורית, בדמות ציבורית לא נאמרה הכפרה הזאת, כפרת היחיד. טוב, אני רוצה בהקשר הזה להוסיף עוד דיון מעניין. בסוגיה בשבועות בדף ב' יש שם דיון, מחלוקת תנאים.
כדי לסבר את האוזן, בואו, אתם יודעים שביום הכיפורים יש מקריבים פר של כהן גדול, נכון? ועוד סעיר הנעשה בפנים, אני מדבר על החטאות, תעזבו עכשיו עולות שמקריבים עוד כל מיני עולות, מבחינתנו יש הפר של הכהן, יש הסעיר שנעשה בפנים, ויש הסעיר לעזאזל, נכון? על מה מחפרים כל אחד מהקורבנות האלה? אז הבנה פשוטה, קודם כל, מה שיש לנו על בטוח. הפר של הכהן גדול מחפר על כהן הגדול ועל שבט הכהנים בעבירות של תומעת מקדש וקודשיו. עבירות שייכות לתחום המקדש. הסעיר הנעשה בפנים מחפר לעם ישראל על עבירות מתחום המקדש. כעצה, אני נותן לכם עצה, אם אתם רוצים לשלוט בדברים האלה, תלמדו את הדף הראשון של מסכת שבועות, שזה בעצם את פרק הראשון, פרק א' של משניות מסכת שבועות. בסדר? במהדורות האלה זה הדף הראשון של המסכת. בסדר? אז תקראו שם את הכל, תראו את כל התמונה בעניין הזה. טוב, עכשיו כך, על מה מחפר השעיר לעזאזל? שוב, מה שבטוח הוא מחפר על חטאי העם שלא קשורים למערכת המקדש והקודשים. דהיינו, חטאי הגבולין של העם. בסדר? לדעת התנא קמא, או אם תעשו לדעת חכמים, השעיר לעזאזל מחפר גם על חטאי הכהנים שבגבולים. רבי שמעון אומר, לא. רבי שמעון אומר ככה, וידוי הפר, נקרא את זה בלשונו, אומר רבי שמעון, כשם שדם השעיר הנעשה בפנים מחפר על ישראל, כך דם הפר מחפר על הכהנים. כשם שבידויו של שעיר המשתלח מחפר על ישראל, כך בידויו של פר מחפר על הכהנים. לדעת רבי שמעון, שעיר המשתלח לא נוגע לכהנים בכלל. דהיינו, אתם יודעים שכששעיר היה מגיע למדבר, אז היה לשון של זהורית מלבין, וזה היה סימן לחפרת חטאי עם ישראל. אבל לפי רבי שמעון, זה היה סימן רק לחטאים של העם. הכהנים, אין להם סימן. כי לפי רבי שמעון, שעיר המשתלח בכלל לא מחפר על הכהנים. הכהנים מתכפרים את כל כפרתם בפר. וידוי הפר מחפר להם על על חטאי החוץ, כמו הוידוי של שעיר המשתלח, כן? ודם הפר מחפר על דברים הפנימיים, כמו דם השעיר הפנימי לישראל. אבל מה, אותי לא מעניין הפרטים, אתם שוב, תרצו להבין יותר, זה מעניין, אבל אני אומר, כרגע מה שחשוב לנו זה לא הפרטים, מה שחשוב לנו זה, אני רוצה לומר כאן, שלכאורה, יכולתי לומר כך, זה שהכהנים והעם מתכפרים בקורבנות שונים בתומעות מקדש וקודשיו, אני יכול להבין. כי הכהנים בתומעות מקדש וקודשיו הם בני בית, המקדש הוא ביתם של הכהנים, ישראל מתארח במקדש, ישראל הוא לא חי במקדש, הכהנים חיים במקדש, ישראל בא להקריב קורבן והולך הביתה, הוא לא נמצא שם. אז אני יכול להבין למה הכפרה של הכהנים והכפרה של ישראל בנוגע לעבירות שקשורות לתחום המקדש וקודשם הן כפרות נפרדות.
אבל חטאי החוץ, אם אדם זורע כלעיים, או אדם, אני יודע מה, אוכל חלב, כן, או אוכל חלילה חזיר, וכי יוצא בזה, כל מיני חטאים שאדם עושה. חטאי החוץ, מה ההבדל בין כהנים לבין ישראל? אומר לנו בשימון, באמת זו דעת חכמים, שחטאי החוץ אין הבדל בין כהנים לבין ישראל, משניהם מתכפרים בשעיר המשתלח. אבל רבי שמעון אומר לא. רבי שמעון אומר, כהנים הם כהנים. גם החוץ שלהם לא מתכפר עם ישראל. כי כהנים יש להם מעמד מיוחד. מובן? רעיון מעין זה אנחנו רואים כאן בפרק כהן משיח. שלכאורה, גם בכהן משיח אנחנו מתעסקים כרגע בשאלה, מה קורה בשגגת הוראה, מה קורה בשגגת מעשה. נכון? באופן פשוט, רציתי להגיע למסקנה, שבשגגת הוראה יש מעמד מיוחד לכהן משיח, בשגגת מעשה הוא יהיה כמו כל יהודי. כן? באה הסוגיה ואומרת לא. למה? כי גם היומיום של כהן משיח הוא לא יומיום פרטי, הוא יומיום ציבורי. כי מהותו של כהן משיח הוא מהות ציבורית, הוא אישיות ציבורית, הוא לא אישיות פרטית. הזהות הפרטית שלו נמחקת ברגע שהוא נכנס לתפקיד. אין לו זהות אישית, יש לו רק זהות ציבורית. ושגגת מעשה יש עליה קורבן רק לאנשים עם זהות אישית ולא עם זהות ציבורית. כהן משיח אין לו זהות אישית, יש לו רק זהות ציבורית. אני אומר את זה כשהסוגיה בשבועות ממחישה לי את הכיוון הזה, כשבאים ואומרים לי, כשאני בא ואומר שלפי רבי שמעון שם, גם חטאי הכהנים שנעשים בחוץ, לכאורה כשכהן אוכל חזיר זה בדיוק כמו שישראל אוכל חזיר. כן? כשכהן בא על ממזרת זה בדיוק כמו שישראל בא על ממזרת. זה חטאי חוץ. אבל רבי שמעון אומר לא. לכהן יכפר הפר ולישראל יכפר השעיר המשתלח. למה? כי כהנים יש להם מעמד של קדושה, והם אנשי קודש, בהגדרה הם אנשי קודש, והם גם בעולם החול שלהם הם נשארים אנשי קודש. מעין זה אנחנו אומרים כאן בפר אלם דבר, לגבי כהן משיח. כהן משיח, אם הוא חוטא חטא שהוא חטא ציבורי, כמו בשגגת הוראה שיכולה להשפיע על הציבור וכו', אז יש פר כהן משיח. אבל אם הוא חוטא חטא יחיד, יכולת להגיד, טוב, עכשיו הוא יחיד. אומרים לי, לא. גם כשהוא חוטא כיחיד, הוא לא יחיד. הוא אישיות ציבורית, האישיות הפרטית שלו מחוקה, לא קיימת. טוב, נעמוד כאן, בעזרת השם, אתם הספקתם דף חטא? אז תספיקו דף חטא, יכול להיות שנשלח לכם עוד דברים, אבל אנחנו, יש לנו עוד כמה דברים לעשות עד הסוגיה הזאת. בסדר? טוב.